אוקיי, שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. חותמת את רביעיית האקטיביסטיות העוצמתיות והמעצימות שלנו השבוע היא עורכת דין דוקטור נטע עמר שיף. היא פעילה מזרחית פמיניסטית, בעבר הייתה ממייסדות הקשת הדמוקרטית המזרחית ותנועת אחותי, היום היא עובדת כעורכת דין לזכויות אדם, והיא גם ממייסדות ומנכ"לית הקולקטיב מזרחי אזרחי. מזה כמעט 3 שבועות נטע וחברותיה שובתות רעב, גם בהזדהות עם הרעבתם הנפשעת של תושבי עזה כמחאה נגד הערבה הזאת, אבל גם כנגד הכהניזם הדוהר והפשעים הנעשים בשמנו בגדה המערבית. כל זה הוא תחת מה שהיא מגדירה כחורבן העם היהודי. נטע תדבר על זאת ועוד במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה לנטע אחר כן. נטע, תודה רבה שהצטרפת אלינו. טוב, תודה רבה לכם. זו יוזמה מדהימה ומאוד מאוד חשובה, שמשאירה את האנושיות תמיד מול העיניים שלנו. אני אפתח ואני אגיד שזו הייתה בעצם יוזמה אישית שנבעה ממצוקה מאוד מאוד גדולה. אני עורכת דין לזכויות אדם, אני מייצגת באופן יומיומי קהילות פלסטיניות מגורשות שעוברות פוגרומים, סובלות מהתקפות חוזרות ונשנות, מעברה בכפייה, חלק מהטיהור האתני בגדה המערבית, לכן באופן קבוע זה מה שאני נחשפת לו. ומבחינתי אנחנו נמצאים במשטר חדש. המשטר החדש הזה מתבטא בין השאר בכך שיש לנו גם פרקליטות מסוג חדש, יש לנו מערכת משפט מסוג חדש, והרגשתי שאני כבר לא קובעת את כללי המשחק. כללי המשחק למעשה הישנים כבר לא רלוונטיים, גם בהתנהלות בעתירות, גם בהתנהלות בדיונים, גם באופן שבו הצבא פשוט משקר ממול בית המשפט, בתוך כותלי בית המשפט. הרגשתי שאני כבר לא שולטת בסיטואציה של החיים שלי, והייתי צריכה להחזיר את השליטה לעצמי. לכן בעצם שביתת הרעב הזאת היא נועדה להגדיר מחדש את כללי המשחק ולהגיד, אני הודפת ממני את הרוע. אני לא אתן לו לחדור אליי, אני לא אתן לו לחדור ולעוות את ערכי המוסר שלי, ולמעשה זה מה שהשאיר אותי שפויה ברגע שהחלטתי את הדבר הזה. ואני אגיד ששביתת הרעב היא בכל מיני תצורות, וכל אחת שובתת רעב במסגרת היכולות שלה ובמסגרת העובדה אנחנו כאן כדי להישאר. זאת אומרת, אנחנו שובתות רעב לא כדי שאנחנו נעלם, לא כדי שדווקא אנחנו, אנשים בעלי עמדה מוסרית מאוד מאוד ברורה, שמתרגמת לפרוגרמה מדינית, כן? של איך אנחנו צריכים להתנהל, אנחנו והעם הפלסטיני, במשותף בארץ הזאת, דווקא אנחנו לא שצריכים לשלם את המחיר. אני אגיד שאנחנו ישבנו ביחד והתכנסנו וחשבנו מה אנחנו יכולות לעשות, וחברות וחברים טובים שישבנו ביחד, גם חדווה אייל וגם מאיר עמור וגם אילנה שמאי וגם רלה מזלי ועוד ועוד. ישבנו וחשבנו מה אנחנו יכולות לעשות כדי להנציח בעצם את העמדה הזאת כל הזמן ולהנכיח אותה בכל מקום. ואנחנו בעצם יצאנו למסע חורבן. אנחנו החלטנו שכל שבוע אנחנו יוצאות להנכיח את החורבן. זה בעצם חורבן האנושיות, כן? חורבן האנושיות בהשמדה בעזה, חורבן האנושיות בטיהור האתני בגדה, חורבן האנושיות גם בהפקרה של אוכלוסיות פריפריאליות בתוך ישראל. זה כולל את המפונים, זה כולל את עוטף עזה וכולי, שהראשונים שספגו את 7 באוקטובר, וזה כולל גם את אנשי מרכז הארץ, זה כולל כמובן את ההשתקה של האזרחים הפלסטינים בתוך ישראל, והפגיעה שלהם כרגע בזכות לבחור ולהיבחר. אנחנו יצאנו בפעם הראשונה לבת ים, היינו שם בתשעה באב, ואני רוצה, ישבנו מול החורבות בתוך העיר, פשוט אזורים שלמים
הוחרבו בגלל מערכה אדנותית, כן, שיצאה אליה מדינת ישראל למול איראן, ושם באמת ישבה חברתנו זהורית אסולין, ואני רוצה להקריא לכם בקצרה משהו מדרש שהיא סיפרה לנו. נהוג לספר שהחורבן התרחש על רקע של שנאת חינם, אך הפסוק במגילת איכה, מגילה שקוראים בתשעה באב, מספר במפורש, וכאן זה ציטוט, מחטאות נביאיה, עוונות כהניה, השופכים בקרבה דם צדיקים. העיוות של היהדות שלנו, מבחינתנו זה חלק בלתי נפרד משביתת הרעב. אני אספר מה שזהורית סיפרה לנו, היא מספרת לנו על מקרה דוגמה להשחתת המידות של העם, שבעצם עליה אנחנו צריכים לשבות רעב, וכנגדה אנחנו צריכים לצאת, וזה לא רק שנאת חינם. אז המקרה הזה הוא מקרה סדום, בחטאת רבה. נאמר, על מה נענשו? וכמו שדרשו, אוקיי, אנשי סדום רעים וחטאים, רעים בממונם, שנאמר, ורעה אינך באחיך האביון, וחטאים בגופם, וחטאתי לאלוהים. נגזר דינם בעוון שהיו מואסים את הצדקה, ולא היו משגיחים על עניהם ועל רעיהם שהיו מוטלים ברעב. וזהו ביאר הכתוב על דרך הפשט, ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד, שהיה חטאם מגיע לאדוני. הנה זה היה עוון סדום, אחותך גאון שבעת לחם, ושלוות השקט היה לה ולבנותיה, ויד עני ואביון לא החזיקה. ולפי שהיו תדירים בחטא הזה, לכך נגמר גזר דינם עליו, שהרי אין לך אומה בעולם שלא יעשו צדקה אלו עם אלו, ואנשי סדום היו מואסים בה, בצדקה, והיו אכזריים בתכלית, ואף על פי כן שלא ניתנה התורה עדיין, הנה צדקה מן המצוות המושכלות. ודבר מתועב הוא שיראה אדם את מינו, בן אדם כמוהו, מוטל ברעב, והוא עשיר ושבע מכל טוב, ואינו מרחם עליו להשיב את נפשו. על אחת כמה וכמה, על מי שהוא מאומתו ודר עמו בעיר אחת. זאת אומרת, לא רק מאומתו, מי שהוא דר עמו בעיר אחת. על אחת כמה וכמה, על העם הפלסטיני שיושב איתנו בארץ הזאת. אז המסע החורבן הקרוב שלנו, שאנחנו נצא ממש עכשיו אליו בשעה 3, הוא יהיה בעוטף עזה, אני לא אגיד בדיוק איפה, אבל הוא יהיה גם בנקודה שצופה על עזה, שם אנחנו נשמע גם מפלורה שושן, וגם אנחנו נשמע מירלה מזלי, חברתנו, ששובתת רעב, וגם מהעיתונאית אמירה האס, שתדרוש לנו דברים חשובים, כשאנחנו צופים על עזה המושמדת, וכרגע מרגישות שאנחנו לא יכולות לעשות שום דבר. אני כן אסיים ואני אגיד, אנחנו הולכות לצאת מחר במאמר, חד ואייל ואני, מאמר ביום שישי, שהתפרסם בהארץ, ואני רוצה להקריא לכם מהפסקה האחרונה שלו. שביתת רעב היא לא קריאת ייאוש וגם לא זעם, היא סירוב עמוק לנרמל את שגרת האלימות הגואה. היא לא רק צעד אישי, והיא אינה נובעת בהכרח מעמדה פציפיסטית. היא צעד של פוליטיקה חדשה, המתנערת מהאלימות והפניית הגב השלטוני. פוליטיקה המזכירה לממשלה שהיא נבחרה לא כשורת גנרלים צבאיים, ושאין שום איום ביטחוני שבעולם, שמצדיק עיון קטגורי, כפי שעושה הממשלה הזו, של כל הסדר מדיני עם העם הפלסטיני, שנועד בדיוק כדי להימנע משפיכות הדמים. אנו נאבקות להנכיח פוליטיקה המבוססת על היסודות האנושיים, שאין בלתם לניהול מדינה שואפת חיים ושיקום. חמלה אנושית, סולידריות אזרחית, והצלה הדדית של שני העמים החיים יחדיו בארץ הזאת, על אף ולמרות הכל. אנחנו יודעות שיש הרבה סיבות לשנוא, ויש הרבה סיבות לנקום, ויש הרבה סיבות לחזור לשיח תנכי שמדבר על מחיית עמלק. העמלק האמיתי, וזה ככה פרשנו חז"ל את העמלק, הוא לא העם הספציפי
שהוא לא עם ספציפי, הוא לא עם, בוודאי לא העם הספציפי שיושב איתנו, הוא העמלק שבתוכנו. הוא חוסר היכולת לקבוע קו אדום, גם כשאנחנו שואפות לביטחון אישי של כל אחד ואחד מאיתנו, או של העם שלנו, או של הקהילה שלנו, או של היישוב שלנו, זה לא משנה. תמיד יש קו אדום שאותו אסור לנו לעבור. והדיון בקו האדום נעלם ונמחק, בדיוק כמו הקו האדום עצמו. תודה רבה. תודה רבה, נטע, על הדברים החזקים מאוד האלה, והצלולים גם. כותב עידו, תודה על האומץ ועל המחויבות. האם אתן מרגישות שהצעד שלכם מהדהד? האם יש לו השפעה על השיח הציבורי ודעת הקהל? ואם כן, איך ואיפה? אני אגיד ככה, אנחנו חושבות שאנחנו בתחילת המסע, אנחנו התחייבנו להמשיך אותו עד תום המלחמה. עד תום המלחמה זה אומר עד שבעצם תוכרז הפסקת אש, שיושבו החטופים בעסקה, שבעצם ההשמדה, מסע ההשמדה ייפסק. אני אגיד שמסע ההשמדה למעשה לא ייפסק, אנחנו יודעות את זה. ברגע שיגיעו לאיזושהי עסקה, זה ברור לנו שאנשים מתים מרעב גם אחרי שמדינות חותמות על הסכמים. אני אגיד שכן יש התעניינות מקרב התקשורת, אבל התקופה היא קשה. אנחנו מאמינות, אנחנו עכשיו מתחילות להרגיש איזושהי התעוררות, אבל זה קשה לחדור. כן יש לנו הצהרה שהצהרנו ושניסחנו אותה ותרגמנו אותה לערבית, לאנגלית, לספרדית, ואנחנו כן מוצאות שיש לנו הד גם בארץ, כל הזמן מצטרפות אלינו, וכל הזמן מצטרפים אלינו שובתות ושובתים רעב. אבל זה מה שנקרא, ואני אגיד עוד דבר, יש הרבה מאיתנו, ואתם יודעים ויודעות את זה, ששבתו רעב בפרקים מסוימים, כן, של המלחמה הנוראה הזאת, ולכן זה לא חריג. אולי הדבר הרציני זה בעצם ההנכחה של זה גם המרחב הציבורי, מסע החורבן, וגם ללכת עם החולצות האלו, עם החולצה שאני נמצאת בה עכשיו, אני אראה אותה, זה אזרחית שובתת רעב, בכל מקום. אנחנו מנכיחות את זה בחיי היום-יום. זה לאו דווקא הפגנות גדולות, אבל ברגע שלמשל נכנסתי למסעדה אתמול, בית קפה, וישבתי שם עם איזה מישהו, אז כל העיניים היו עליי. כל העיניים, ולא הבנתי בהתחלה, ואז קלטתי שבעצם הנכחתי את ההתענגות על המטעמים במסעדה, וממולם את ההנגדה הזאת של הרעבה בעזה ושל החורבן שלנו. נטע, אני אשאל אותך שאלה ששאלתי לפני יומיים, אני חושבת, את עאידה תומא סלימאן. את אומרת אנחנו, אז יש את האנחנו המצומצם, שזה אנחנו השובתות רעב. אבל יש אנחנו יותר גדול, איזשהו קולקטיב, גם אתם מדברים על קולקטיב אזרחי, יש איזה קולקטיב חברתי, גם אם הוא לא לאומי, הוא לא זה, את יכולה להגיד מי בקולקטיב, לא מי בקולקטיב המזרחי אזרחים, אבל בקולקטיב ברמה הגדולה. מי הוא האנחנו הגדול שלך? אני חושבת שאני מדברת על הקולקטיב הכי רחב שיכול להיות. אני לא חושבת שאנחנו צריכים לדבר מתוך המקום הצר. הטקסט של הדרש של דוקטור זהורית אסולין, הוא לא טקסט שחיבר אותו איזשהו פעיל שמאל, כן, כזה או אחר. זה טקסט של רבנו זיכרונם לברכה, כן? אנחנו, במובן הזה אני בהחלט חושבת שאנחנו צריכות וצריכים להתחבר לאנחנו הגדול. פשוט אנחנו צריכות לחשוב שבכל דור ודור ישנם מנהיגים שמובילים אותנו אל הפחד ואל החורבן, ויש מנהיגים ומנהיגות שמובילים אותנו למקום טוב יותר. אז אני לא מסתובבת בתחושה קיומית של מיעוט, למרות שברור לי טוב מאוד
ש... שאין הרבה, כן? שיש מעט מאוד אנשים שמוכנים להסתכל על קריאה כזאת של היהדות, או קריאה כזאת של המתח בין מוסר למציאות, כן? אה, האנחנו שלי הוא האנחנו הרחב, אני מרגישה חלק בלתי נפרד מהעם היהודי. אני מרגישה שאני ישראלית, למרות שזה קשה לי, כן? אם הישראליות שלי היא מיוצגת על ידי הממשלה, או על פי חוק הלאום, או חקיקה גזענית כזאת או אחרת, אז לא. אבל לא מוכנה לוותר על זה. לא מוכנה לוותר על זה. אני לא מוכנה להתנהג כמיעוט, גם אם אני מספרית מיעוט. סליחה, וסליחה גם על הטלפון קודם. ממש לגבי זה שואל עידו, מהם מקורות ההשראה של הקולקטיב המזרחי? זאת אומרת, דיברת על השיח היהודי, אבל את יכולה לדבר על הפן המזרחי, המקורות האלה של המאבק ושל הקולקטיב? כן, אני אגיד שבעצם הקולקטיב מזרחי-אזרחי בא להנכיח מזרחיות כעמדה פוליטית, כחוויה אזרחית, שלצורך העניין היא מהדהדת חוויות של הדרה, של מאבק על צדק ושוויון, גם של קבוצות אחרות. במובן הזה גם שחורות וגם קוויריות וגם עוד נקודות מבט שהן מנכיחות חוויה אזרחית, קולקטיבית, שנאבקת על מקום ושמבקשת כל הזמן לגלות מקומות של עיוורון על יחסי כוח, ושואפת לאיזשהו ביחד לא מתקתק, אלא ביחד שהוא ביחד הוגן, וביחד שמתקן עוולות עבר. זה המקום המזרחי שלי, זה המקום המזרחי של הקולקטיב, זה בעצם ניסוח לא חדש, כן? לא חדש, הוא חלק מהמאבק המזרחי לדורותיו, אבל הוא ניסוח נראה לי יותר אולי מדויק, נכון להיום, כאשר אנחנו רואים שבשם המזרחיות, כמו שבשם היהדות, כמו שבשם הישראליות, מבצעים פשעים ומצדיקים אי שוויון, ומצדיקים את המשך אי הצדק, ואפילו לא מתביישים בזה, אוקיי? אז מבחינתנו זה בעצם לנכס מחדש את המזרחיות. במובן הזה אני חייבת להגיד שאנחנו כאן, וגם זה יהיה באמת במאמר, גם היו קבוצות של מזרחים שגם הם שבתו רעב בשנות ה-50, וגם יש הסופרג'סטיות, גם הם שבתו רעב. אז זאת אומרת, יש במהלך ההיסטוריה האנושית של מאבק לצדק, שביתות רעב, ואנחנו במובן הזה מתחברים ומתחברות לכולם. אני כן אגיד שאם מזרחיות זה לסרב לשחק את כללי המשחק שקובעת איזושהי הגמוניה, שהדבר היחידי שמעניין אותה זה לא שותפות, אלא שימור הכוח, אז זה לגמרי אקט מאוד מאוד מזרחי, להגיד, אנחנו כרגע מנכיחות מחדש את כללי המשחק שלנו, ולא תוכלו לחדור אלינו, גם אם תרצו. איך, דיברנו על זה טיפה קודם, אבל איך קיבלו את שביתת הרעב שלך, שלכם, השותפים שלך, החברים שלך בגדה, בזה, הלקוחות שלך, איך הם קיבלו את שביתת הרעב, איך הם רואים את זה? אז אני חייבת להגיד שהקהילות שאנשים מובילים בקהילות שאני מייצגת קיבלו את זה בהערכה רבה. כן, ראו את זה כאקט סולידרי מאוד חשוב. אני כן אגיד היה חשש. היה חשש מכיוון שאני עומדת באיזושהי צומת של עורך הדין מייצגת, שהצלחתי בתיקים, כן? תחת המשטר הישן, הצלחתי בתיקים. קהילות שנאבקות למען ההישרדות שלהם, בסיוע משפטי, הצליחו לשרוד יותר טוב, אם לא היה סיוע משפטי.
זה תחת המשטר הישן שהיה לו איזשהו קו אדום. במשטר החדש, אני חושבת שהיכולת שלנו להשתמש במסלול הזה נפגעה, ובאופן דרמטי, בין השאר כי המשטר החדש מכוון בדיוק למערכת המשפט ולאותו קו אדום. אז כן, הקהילות חוששות, אבל אני כן אגיד דבר כזה, אנחנו לא פה כדי לקרוס. אנחנו לא פה כדי לקרוס, לא מכיוון שאנחנו כל כך מחשיבות את עצמנו, וכמו שאמרתי, בדיוק לא, מכיוון שאנחנו יודעות שכוחנו הולך ומצטמצם. אבל בדיוק במקום, במערכת המשפט, שבה הכוח שלי מצטמצם, בחרתי באלטרנטיבה אחרת שהיא אלטרנטיבה פוליטית, אוקיי? וזה למעשה אולי אחד מהחטאים הכי גדולים של המאבק, או היבט מסוים של המאבק של זכויות האדם בישראל, שהפך להיות בעצם תורם לתהליך המשפטיזציה של המאבק לזכויות האדם, ותהליך המשפטיזציה הזה הוא תהליך שמעביר אותנו דפוליטיזציה, ואני חושבת שזה אמרתי, אחד מהחטאים שאני מכה עליהם, אבל לפחות אני שם עכשיו, ויחד עם חברות שותפות לדרך שכבר שנים נמצאות שם. נטע, זמננו תם. תודה רבה על המילים הצלולות והמבט הישיר והצבת אופציה אחרת, לחשוב על הדברים ולראות על הדברים והמעשים שאתם עושים. אני מאחלת לך שלא תצטרכו לשבות רעב עוד הרבה זמן, לך ולכולנו כאן. בהמשך לסוף של הדברייך, מחר יהיה כאן פרופסור אדם שנער, פרופסור למשפטים מאוניברסיטת רייכמן, שידבר על הממשק או הקשר בין ההפיכה המשטרית לבין המלחמה בעזה, ואיך הדברים האלה והמחאות כנגד הדברים האלה משתלבות. נטע, תודה רבה לך. רק במילה אחת, איך אפשר לדעת עוד על הפעילות שלכם ולעקוב אחריכם? אנחנו באתר של הקולקטיב, יש לנו חלק של, תחת הפעילות שלנו של אזרחית שובתת רעב, זה mizrahination.com, ויש לנו קבוצת וואטסאפ, אז כל מי שרוצה יכול גם לפנות אליי ולחד ואייל, שמובילה כרגע את הקבוצה בגאון גדול, ותצטרפו אלינו. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה ויישר כוח על המיזם המדהים הזה. לא דיברתי על עזה, אבל כל העיניים על עזה. תודה רבה. תודה רבה, נטע. תודה לכולם, נתראה מחר בשעה 2:00.